את העת אפשר לומר לו, אני גם ככה לא מספיק. אתה מבין אותי? עם השוק היום אי אפשר להיחשב. אנחנו רק צריכים להעביר שני פודלים קרחים במכס. שניים? כן, שניים, שניים, בטח, הם יעשו מה שיעשו. תוך שנתיים אנחנו זוכים בגורים ובכסף, אחי. שמע, אמבה זה מבריק. ניתן להם שיגועת גויארו מחוזק מלחומר של ידי הפירות וירקות. תכלס. לא יפסיקו לתקתק. לא יפסיקו, ואני אומר לך, אתה יודע מה יותר מזה? אני אומר לך, זאת המכה שלנו. בחיים אנחנו לא נצטרך יותר לשחות מיצים. וואלה אחי, אני גם בפנסיה הולך לשחות מיצים. אין יותר כמה מריסות פירות. מעניין. שוב ישנתם פה? מה פתאום ישנו? אנחנו במשמרת. אחד מכם במשמרת, השני סתם בטלן. אני יודע, תראה את זאתי גם, זאתי, ואללה, באים לה במבצע אחד פלוס אחד חינם, כן? ובמקום לבוא לנשק לנו את הרגליים על זה שאנחנו תורמים לעסק, וואלה היא באה בעלבות. לא לעניין. תתאמי את זה, יהפך את כל האמוציות הלאות. תתאמי. יאללה, מי מכם שם? והרבק זאתי. עזוב אחי, חמודה זאתי, אני עושה לה פינגן צ'קרות, עוד שבועיים אתה תראה שמתחת הטעם הראשוני של הצ'ילי, מסתתרת הסיסיות של מנגו, מתיקות של תות, חלקלקות של בננה. אנשים אל אתה ואל אדם חולה אחי, אתה יש לך סרטן בתפיסת המציאות, עזוב. לא לעניין, זה מה...